בדיעבד, אני אקריא את הסדר של האנשים. כל אחד סופר בלב, שם שטור, בעצם, תמיד זוכר. שלום, אני כס, ברוכים באים לערוץ שלי. אנחנו ברשפון, נרוץ. יאללה חבר'ה, בהצלחה לכולם. We are at Rishpon today. It's a league race. Not many people, only 10 races. At the moment we've just finished our seeding. I'm in B main. I think I'm starting second. We'll see how the rest of the day goes. Haven't been here for a while, so we haven't practiced at all before the race. But we're gonna have a good day at the moment. Just come for fun. Me and E.T. racing each other. סיימנו עכשיו מקצה זמנים. אני בבימיין מתחיל שני לפי דעתי. בינתיים בזמנים היה ממש קרב רציני בין אבי ליוסי. לא צילמתי יותר מדי, אני אצלם לכם קצת מהמרוצים. אבל רשפון, כיף פה היום. יום ממש נחמד, מזג אוויר נהדר, יום של מרוצים. Good luck, old boy. Slow is fast. Just a walk in a park. בימיין ראשון יוצא לדרך, אני פותח שני, אביב ראשון. ניסים שלישי, בן רביעי, תמר חמישי. מתי מתחילים? חכים, חכים אחד, נו. בהצלחה לכולם. אמרת טעות, נותן לניסי לעקוף אותו. בינתיים קץ שמתעורר, מתחיל לטפטף מאביב, מקטין את הפער, שעומד כרגע על שלוש שניות. אביב נכנס להקפה האחרונה. אחריו, מרחק של 8 שניות. Bobby Fallon, Fiona done. Your cast done. Ben Savard done. Even more cast done. All drivers are finished. What happened? Let's go and check your car. The race is completed. Say our B main, Rishon. A main, Rishon, you're still on the road. אם אני יצא לדרך, כרגע. אבי מוביל, יוסי שני, שועל שלישי, יאיר רובין רביעי, יאקי חמישי.
לא אצלם לכם יותר מדי. בכל זאת אני מר שב. יאללה, בהצלחה לכולם. בהצלחה חברים. בימים שני. Concentrate. הקפה הראשונה מעניינת מאוד. אביב מתהפך, נותן את המקום הראשון ליואב ואת המקום השני לניסים, ועכשיו הוא כלוא בין ניסים לבין בן. אביב לא בא לאימון. ניסים נוסע יפה, סוגר את הפינות. אביב מנסה ללחוץ, מאבד זמן. נתן קץ, מציל את הפעם. Concentrate. זה נוקרב יפה מאוד, מאפקס לאפקס. ניסים רגוע, אביב עושה שטות, מתהפך, נותן לניסים לברוח. גם ניסים and that's the second B main. That was well done. Thank you, Ka. You did very well. A main שני יצא לדרך. כרגיל לא תקבלו יותר מדי מהמקצים האלה, כי אני פה מרשל ויש פה אקשן. וואו, יש פה קו צמוד על ראשון שני. Thank you.
I make mistakes. You're in third. Okay, that was the second B main. Third B main. I mean second. אימין אחרון יוצא לדרך. אני אנסה לתת לכם קצת מבט כתף. Last aiming for the day. Let's go people. Keep it clean. Avi's in the lead, Yossi's second, Yaki's third, Shual is fourth, Yair is fifth. Up! טוב, צמוד, כל היום בשלישייה הראשונה. יותר נכון בזוג הראשון, שואל מוצא את עצמו שלישי. האחרון סתם כדי לקייף. אנשים כבר הלכו הביתה. יש פה אנשים שמעוררים בטעויות שלהם ולא מבינים איך במקצה השני הם לא סיימו ראשונים. אבל היה אחלה יום פה ברספון. איתמר ויאיר החליטו שהם עושים לנו מסלול למכוניות קטנות פה בצד. בואו נראה מה עשו לנו פה. יש לנו פה מסלול למכוניות קטנות גם כן. איזה יופי. אתן לכם קצת אקשן אחרון. אז זהו, אנחנו ברשפון. תכף נעשה פה פודיומים ונסכם את הכל היום שלנו. היה אחלה יום, יום קצר, רק מרוץ 4 על 4. היינו 10 אנשים, נורא אינטימי. היה ממש כיף האינטימיות הזאת, אבל באמת. היינו רוצים שיבואו קצת יותר. אז תגיעו, תבואו מכוניות, תגיעו לרשפון. יש פה מלא מכוניות יד שנייה שאנשים רוצים לתת אפילו. כולה מנוי ולהסיע. לא יקר כל כך. על זה אני אדבר איתכם בסרטון הבא שלי. אנחנו finishing up our day in רשפון now. It is over there. He's made up a new track. A little car. I finished second in B main. I had a good day.
I wasn't pushing myself too much, unfortunate, because I could have done better. But I'm not upset. We had a wonderful day here. Really, really fun racing RC cars. Show you to the we'll get to the podiums next. Let's go racing at the sound of the tone. Beep. אז החוק פה הוא כזה, אם מישהו מתהפך, הוא אומר סטופ, כולם עוצרים את המקצה, הוא הופך את עצמו, מרשל את עצמו, ואז ממשיכים להסיע. Mini EV racing. Very cool. טוב, זהו, נגמר היום פה, אנחנו עושים הביתה עכשיו. אני כס, מקווה שאתם צופים בערוץ שלי, סמנו. תבואו לנסיע פה. שתפו, סמנו בלייק. שלום, that's it with Danny at Respond. We're going home now. Hope you enjoy my channel. Please like, share, subscribe. I'm Cass. שלום. הנה, נגברו המרוצים, אז יש מרוץ. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe.